רומן סורקין יהיה חייב להיות פיזי יותר. הנה גם בצד השני נקודות קלות במיוחד בתוך הצבע. אז בסורקין, יאללה, דווקא שם שני גבוהים שיכולים לעשות חילוף, חדירות לאלה. פלדין, שוב זלמנסון, הפעם עושה את התנועה, זלמנסון מראה לנו עד עכשיו את כל הארסנל, מראה לנו תנועה עם הגב לסל בתוך הצבע, שניים, פועל ירושלים, פותחת, יוצא מן הכלל, בשני צידי המגרש, 9-2, מהמם. פיק אנד רול על סורקין, להגיד לך שסורקין מתאושש מהר, זלמנסון פתח מצוין. ראשון בליגה באסיסטים וגם ב... וואו, וגם ביחס של אסיסטים לאיבודים, תשמע. כסורקין, זלמנסון פאול, עכשיו של ורגס על פלדין. עידן זלמנסון, קצר של סקוט סאקס. בוא נמסור פלדין. לא צריך למסור, כי יש את כל הדרך. עד הטבעת, ג'יין פלדין, מעניש. זה תראה לי ברטימור, לא רואים אותו בפריים, הוא באופסייד. אבל זו הזווית הנכונה, תראה. ורגס יורד עם הגב, לאן הוא הולך ורגס? תעצור את הכדור, מה אתה הולך לחפש את ברטימור? פלדין, רק דיברנו עליו. הוא כבר עם 4 נקודות, ואנחנו מזכירים לכם את החידה. יונתן מור עושה את הסיבוב, פלט מציק לו 3 עליו, אחד מהם חוטף. מתפרצת ירושלמית. פלט צריך להיזהר, סאקס כבר קרוב אליו, והנה הידיים הארוכות של מור. מקפיץ אותו לא טוב, זה מגיע מבלט לבריימו. ולתחתית הרשת. רואה עכשיו את הצל של זלמנסון, מעדיף את סאקס. סייד סטייפ, מדויק! איזו שלשה של סאקס. בכלל יש לו מחצית ראשונה נהדרת של 17 נקודות. הנה סאקס, כדור הולך לוורקמן. מול ג'ייקוב בראון, לא יכול לעשות כלום. ורגס פנו לשלוש. ורגס מדייק! יופי של כדור שיוצא החוצה, שמגיע לפלדין. נכוון. הוא מדייק. מסירה מדבקת, זלמנסון לפינה לתומאס. אתה יודע, על בלטת האיום לשלשה, זלמנסון מאחורי הגב לבריימו! היי, זלמנסון! שוב, אני אומר לך, יש צ'אנס לתפוס אותם היום, אני לא רוצה להגיד עם המכנסיים למטה, כי הראש במקום אחר והיו רגעים, אבל לא עם ההרכב הזה, אי אפשר לנהל את המשחק ככה. היריבויות הללו, אבל הירושלמים יגיעו לשם. עם הצבא שלהם, הם כנראה יגיעו לשם עם ניצחון כאן הערב, למרות שעוד לא, 13 לכל מנארס, והנה הוא חוטף עכשיו, אולי הוא ייתן לנו דם. זה פעם שנייה שהוא חוטף את המסירה הזאת גם לאייפוסט. אם לרוזנבאום תזרוק, כבר לא יזרקו, והמשחק הזה מאחורינו. הפועל ירושלים 95, מכבי חיפה 81.